היום נעשה מעשה חמור של שחרור לחופשי של מחבל שרצח את בן יוסף לבנת, השם יקום דמו. בית המשפט לאורים הצבאי בעצם קיבל פסק הדין השערורייתי של בית המשפט הראשון, שזיקת המחבל מרצח, למרות שלכולם ברור שזה המחבל הרוצח. אין שום אפשרות אחרת, כמו שבית המשפט עכשיו אמר, אין שום תזה אחרת להסביר כיצד הוא נרצח מלבד אותו כדור שמחבל ירה לכיוונו. זה היה ברור לכולם. השופט מאשים את גופי החקירה ואת התביעה הצבאית בכך שיש פה מחדלי חקירה קשים. נכון, יש מחדלי חקירה, ועבודת החקירה לא נעשתה כראוי, וגם היו קשיים אובייקטיביים בגלל שנעשה פיגוע בשטח עוין. אבל אחרי כל מחדלי החקירה, אם אתה רוצה להעיר לגורמי החקירה, הדרך היא לא על ידי שחרור מחבלים לחופשי. זה פגיעה בעם ישראל, זה ביזיון ענק. אנחנו פשוט לא נשאר לנו אלא לסמוך על יושב שבמרומים שהוא ינקום את נקמתנו, וכי לצערנו על בתי משפט הצבאיים שעסוקים בפלפולים משפטיים אך לא מסוגלים לתת מענה פשוט כנגד מחבל טרוריסט שרצח יהודי, שברור לכל היושבים שם שהוא זה שרצח את היהודי, לא נשארנו לי לסמוך על שהקדוש ברוך הוא ימלא את החיסרון הענק שנוצר פה.